כוכב נולד, שם נמצאים צביקה וצדי. ונתחיל איתך צדי. השמש זורחת היום ב5, הוא מתחיל אז להתלבש. מה זה? מה קורה פה? צדי, הם שינו לי את כל המילים. הוא פנה אליי. סליחה. תראה, מה השאלה? צדי, כרגע ראינו את מחרוזת הטיולים. מה דעתך? יש כישרונות בשכבת י"ב בתיכון חדש? תראה, זה לא זה ליד, זה לא נגע בי, זה לא מודש. אני דווקא חושב שזה היה וואו שיגעון. מה בעיקר אהבת שם צביקה? את הבנות כמובן. לא, סליחה, את השירים שלי כמובן. כן, נכון, היו שם באמת כמה שירים שלך. דרך אגב צביקה, באיזה תיכון אתה למדת? גם אני למדתי בתיכון חדש. מה אתה אומר? כן, רק כשאני הייתי שם הוא באמת היה מאוד חדש. אוריתי? כן, צביקה. נחשי מה? אני מה זה צלמי, אולי תביאי לי מי שזיפים. אבל אני שזיפים נגמר, צביקה. אז תביאי לי מי צוחמניות, אבל נו מה זה, הגנות שלי יבש כבר. צדי, גם אתה למדת בתיכון חדש רמת גן? לא, אני למדתי בקורצ'ה. קורצ'ק, זה רחוק, לא צדי? לא, מה פתאום, זה קרוב, זה ליד. די כבר, הכל אצלו קרוב, הכל אצלו ליד. וואי, אתה יודע, זה מזכיר לי שיר צדי. איזה שיר? הכל אצלו קרוב, הכל אצלו זה ליד. די כבר צדי, תעזוב לי את היד. תגיד לי, איך השיר שלי, צדי? זה קרוב, זה ליד, זה לא מודש. נו, שיקח אותו מפה כבר מישהו, נמאס לי.